סיפור ומוסר בצידו. את הסיפור הזה שמעתי מאחד הרבנים החשובים. הסיפור הזה מקובל כאמת על אחד העיירות שהיו בה הרבה מאוד יהודים, והנה אותה עיירה מתבשרת על זה שהמלך הגדול הולך להגיע ולבקר בעיירה. המלך, הקיסר, כל העיר מתכוננת לצאת לקראת הקיסר, להתאגד ברחובות, וכשהקיסר יעבור עם הפמליה שלו המכובדת, לצעוק, יחי הקיסר, יחי המלך. זה אצל הגויים. אצל היהודים יש ברכה, ברוך שחלק מכבודו לבשר ודם. אמרו היהודים, נרד כולנו לרחוב היהודים, כשהקיסר יעבור, נצעק לו את הברכה. והמלך יתכבד בכבוד המתאים לו. וכך היה, הגיע היום המתאים, כולם יורדים למטה, חוץ מאדם אחד, ראובן. ראובן החליט שחבל על הזמן. אמנם הזדמנות לברך את המלך, מצווה חשובה, דבר גדול, אבל הוא יודע כמה זמן לוקח הסחבת לחכות סתם בחוץ. הוא חושב שזה ביטול תורה. הרי הוא אדם שלומד מהבוקר עד הערב, לומד כל הזמן. למה לשבת סתם בחוץ? הרי הוא נמצא בדיוק בבניין שמנו מהחלון רואים את שיירת המלך שעוברת. הוא יישב ילמד בבית. וכשתגיע שיירת המלך, אז הוא יוכל להוציא את הראש מהחלון, לברך את הברכה המתאימה, ולחזור ללימודו. אמר ועשה. יושב בבית, לומד. ופתאום נשמע רחש וקולות, והנה שיירת המלך עוברת. אז הוא איתה את ראשו אל מחוץ לחלון, בדיוק ששיירת המלך עברה, עמד וצעק, ברוך שחלק מכבודו לבשר ודם. הכניס חזר את הראש, חזר ללמוד. מה שהוא לא ראה, שכשהוא הכניס את הראש חזרה לעדן החלון, הייתה שם איזה אבן אחת, קטנטנה, בעדן החלון, והאבן הזאת פשוט צנחה מלמעלה, מהגובה הקומה השלישית, צנחה למטה, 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 אל שיירת המלך. והאבן הגיעה לשיירת המלך וכמעט פגעה במלך, כמעט במילימטרים פספסה את הראש של המלך. מיד, רעש, נורא, ניסיון להתנקש במלך. אוי ובוי, מי המתנקש? מיד יצאו פמליה, שומרי ראש של המלך, עלו מיד בבניין, ולא היה להם בכלל בעיה את מי למצוא, מכיוון שהאדם הזה, ראובן הזה, היה האדם היחיד בכל הבניין. תפסו אותו, ובמשפט מהיר, חרצו את דינו. מי שרוצה להתנקש במלך, אחת דתו למיטה בכיכר העיר, לפני כל הציבור. ויום החגיגה הפך ליום אבל. וכשגזרו את דינו למות בכיכר העיר עוד יומיים, ניסו שתדלנים לנסות להמיר את רוע הגזרה, על ידי שוחד, אולי על ידי להמיר את העונש בעונש אחר יותר קל. אולי כך, אולי אחרת, עצרות תפילה, כל הקהל התכנס. לא עזר כלום. ביום המיועד הובילו את ראובן בכיכר העיר, ותלו אותו בכיכר העיר. תלו אותו למוות, ולאחר שהוא נפטר, נהרג, לקחו את גופתו מעמוד התלייה, השליחו את זה לקהל, לכו תקברו את היהודי שלכם בביתי הקברות שלכם. והיה מסע הלוויה, נורא ויום, בחיות וצבחות, וזעקות. איך יכול להיות? אז זו תורה וזו שכרה. הרי איך יכול להיות? מהי מידת הדין כאן? הקדוש ברוך הוא לא ראה, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע את העובדה הזאת שהוא למד כאן תורה? ודאי שהשם יודע. אז מה קורה פה? מהי מידת הדין? וכי עושה קודש בריחו דינה בלא דינה? האם השם עושה דין בלא דין? וסיפר אותו רב שסיפר לי את הסיפור, סיפור אמין, שהרב של המקום עשה תענית חלום. תענית חלום זה דבר כזה, זה בקשה משמיים עם כל מיני סיגופים ודברים. ואמרו לו משמיים,
שילך ויודע לקהל את מה שסיפרנו לך עכשיו. והוא הולך וסיפר לקהל, הוא אמר, תדעו לכם, חברים יקרים, התגלה אליי, ראובן הנפטר התגלה אליי. וראיתי אותו יושב, מאיר פנים, קורן, כמו שאדם לא ראיתי אף פעם אדם קורן כזה. עטרת זהב על ראשו, ופניו מאירים, והוא נמצא במקום כזה, כל כך יפה ומקסים. והוא אמר לי, קיבלתי רשות לבוא ולהודיע לך, מה קרה לי? נו, מה קרה לך? כל הקהל לא יודעים את נפשם. תשמע, אומר, אני הייתי בעברי, לפני הרבה הרבה שנים, בתקופה של ירמיהו הנביא. אני הייתי זורק האבן על ירמיהו הנביא בחצר המטרה. התנך מספר שירמיהו הנביא בא לומר את דברו לעם, והיה שם אדם אחד שלקח וזרק עליו אבן. לא כתוב בתנך מה היה עונשו של זורק האבן. אבל זה היה אני, כך סיפר אותו ראובן, זה היה אני בגלגולי הקודם. ונגזר דיני בשמיים, לא להיכנס לגן עדן, למרות שהייתי תלמיד חכם גדול, אלא לרדת חזרה בגלגול העולם הזה, ולהיות מומת על ידי אבן. וירדתי לעולם הזה, ועליתי רגיל. ושוב ירדתי לעולם הזה, ושוב עליתי רגיל. ודע לך יקירי, שלרדת לעולם זה כאב עצום, ולעלות זה כאב עצום. אין לנו מושגים בדברים האלה. ואז, כל כך ביקשתי והתחננתי, נשמתי כל כך רצתה לעלות והסוף סוף לעולם הבא. שמע השם את תפילתי. וכיוון שלמדתי תורה, לא רציתי לבטל תורה בכלל, אפילו כשהמלך עובר, כשכל הקהל היו בחוץ, אז השם שמע את תפילתי. וירדה האבן הזאת, שבגללה נהרגתי. וסוף סוף הגעתי לתכליתי האמיתית. חברים יקרים, זה סוף הסיפור. סיפור מופלא. קשה להאמין. אבל שמעתי שוב, שמעתי את זה מאדם מאוד מאוד אמין. סיפור מופלא, שיגיד לנו, לא כל מה שאתה רואה ברגע אחד אתה מבין. יש הרבה דברים שרואים ולא מבינים. במבט עין זה נראה נורא. אבל אם אתה לוקח את כל החשבון, גם לפנים וגם לאחור, מה קדימה ומה אחורה, אתה יכול לגדול מאוד. וכדאי שתיתן צ'אנס, גם שאתה לא מבין הכל, לדעת שמשפטי השם אמת צדקו יחדיו. שנזכה להפנים את הלקח הזה, חברים יקרים. שלום ולהתראות.